שלום. מי שצפה בשידורי הכדורגל ממקסיקו ודאי שם לב שבחלק גדול מהמשחקים לא היו היציעים מלאים, בעיקר בשבוע השלישי. וזהו באמת אחד הלקחים הכי חשובים שהפיקו המארגנים, לא לקיים את אליפות העולם בכדורגל ביחד עם שבוע הספר העברי. כי גם כאן מוכרים פחות ספרים וגם שם תוקעים פחות גולים. בכל אופן, לטובת כל אלה שלא הספיקו להגיע ליריד, אנחנו ליקטנו אחדים מהספרים כדי שתדעו מה הולך עכשיו בשוק. נתחיל אולי בספר שימושי, ספרו של המשפטן הפרופסור אמנון רובינשטיין, שעוסק הפעם בענייני טלפונים. אתם יודעים שהיום, אם למשל אתה מחייג 236526, פעם אתה מקבל 413783, פעם 653363, וכל פעם מספר אחר. ובכן, זהו ספר טלפונים חדש ומשוכלל. בספר הזה אתה יכול למצוא את כל המספרים שאתה צריך לחייג בשביל לקבל את המספר שאתה בעצם רוצה. הספר יצא בכריכה רכה בהוצאת בזק, מהדורה הראשונה אזלה מיד. בסדרה מנהיגים דגולים ששינו את פני העולם, ביוגרפיה חדשה של דוד לוי, היורש. קראתי את הספר חוויה גדולה, והייתי רוצה לשתף אתכם בחוויה הזאת. מיד אשתף אתכם, אתם רואים לכל ספר מצורף זוג מספריים. הנה, נתן, קח את הדף, קח גם את הדף. החייט שלי גמר את הספר הזה ב10 דקות. אם יש לכם ילדים, רבותיי, זהו ספר שאני ממליץ עליו. אגדה יפהפייה לילדים, הזמיר והתועי. אספר לכם בקיצור את הסיפור. זהו סיפור על איש אחד שהיה לו זמיר, ואחרי איזה כמה שנים הזמיר התחיל לזמר זמירות שהאיש לא אהב לשמוע, והוא לא היה יכול להירדם, אז הוא העיף את הזמיר וקנה במקומו תוכי. ומאז הוא ישן טוב בלילה, כי תוכי הרי הוא לא זמיר, תוכי הוא מחריש. ועכשיו ספר לרחלנים, האמת הערומה. בספר הזה תוכלו למצוא את הרכילות האחרונה, פרטי פרטים על חדרי המיטות של אנשי ציבור, מי מתעסק עם מי, מתי ואיפה נפגשו. אני אגב אישית לא חסיד של הספר הזה. לא שאני לא אוהב רכילות, אני פשוט חסיד של הרב דרוקמן, אז מה אני צריך את הספר הזה? מה עוד מצאנו ביריד? כן, ספר ישן, אבל מהדורה חדשה, כל החיים לפניו. זה רומן על פי המחזה הכיסאות של יונסקו. הספר פותח בשנת 1909 בעיירה קטנה בגרמניה, ואני לא מספר לכם את הסוף, כי אין סוף לספר הזה. זה מהדורה 77. רק התנ"ך יכול להתחרות בספר הזה. יש לנו גם ספר לחובבי גיאוגרפיה. אטלס חדש. אטלס שריר. זהו הכרך הרביעי בסדרה. כאן זה אטלס של כל הארצות ששריר כבר ביקר בהם, ורבותיי, את האטלס הזה אי אפשר להפסיק. כל שבוע יופיע כרך נוסף עד תום הרוטציה. אגב, דוד לוי אמר שזהו האטלס היחידי בעולם שלא גוזרים ממנו דפים, אלא כל הזמן מוסיפים ומוסיפים לו. הנה עוד ספר שעונה על צורכי השעה, ספר צביעה לילד החרדי. בספר, בתוך הספר, יוכל הילד למצוא תמונות תועבה, ובעמוד שממול, איך התמונות צריכות להיראות לאחר העבודה על הספר. לכל ספר כזה מצורף מכל של ספרי, והילד רק צריך להקיז במקומות הנכונים, וכשהוא יהיה גדול, הוא יהיה כבר מאומן. אגב, שמעתי שיש עכשיו מבצע, מי שמביא 10 תחנות שרופות מקבל פוסטר חינם. כאן, זהו ספר שחיכינו לו 4 שנים ו-40 קילומטר. אלבום הניצחון של מלחמת לבנון. הספר מכיל קרוב ל-700 עמודים. יצא בכריכת אור פיל. רבותיי, משפחות רבות מכירות את התופעה העצובה של ילדים שהגיעו לגיל מבוגר ועדיין לא מוכנים ללכת. למד את ילדך ללכת זהו סיפור נוגע ללב על ילד אחד, רפאל רקנטי שמו, שילדה כבר לשבת, לעמוד, לדבר, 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 ורק ללכת הוא לא רצה. את הספר הזה כתב פרופסור ברונו, שעדיין לא התייאש ומנסה ללמד את הילד ללכת לבד. ספר רוטציה. ספר שאפשר לפתוח אותו גם מכאן וגם מכאן. אבל תאמינו לי, זה לא משנה, אותו דבר.
ההבדל היחיד שפה אין כלום מימין ופה אין כלום משמאל. הוצאת מוזיאון ישראל יצא בימים אלה קטלוג מהודר מיוחד המכיל את כל הרכישות של הארכיאולוג משה דיין. זהו ספר יפהפה שתענוג לדפדף בו. הספר הזה מכיל 5,000 פריטים יקרי ערך. 5,001. יש לנו גם ספר בישול, בעצם ספר דיאטות. אתם יודעים שספרי הבישול והדיאטות זוכים לאחרונה לפופולריות עצומה בקרב שוחרי הספר העברי, וזהו ספר הדיאטות של אברהם שפירא. רבותיי, זהו ספר רב משקל, ספר מקיר לקיר. זה ספר שאף פעם לא נהניתי מספר כמו שנהניתי מהספר הזה. בכל ספר מצורף סכין ומזלג וכל מה שצריך. שבת שלום.